יעקב כהן, פורש לגמלאות. עזב אותנו, הוא הפקיר אותנו. לא הצלחתי להניע אותו מזה. דינוזאור, הוא הלך לעשות לביתו כוש. יעקב הגיע אלינו בשנת 1988. אז ישבנו בבלפור 3, דירה של 2 חדרים, עם פסת צמודה למנהל המחלקה. כשיעקב הגיע, הייתה לנו בעיה. איפה הוא יישב? ואז עשינו עבודות התאמה למרפסת. האמת שכל העבודות התאמה שעשינו, אז הכנסנו לו שולחן וכיסא, והכנסנו אותו למרפסת. רכשנו בניין ברחוב המרד, והפרויקט הראשון של יעקב היה לדאוג שהעבודות בקומה הזו הסתיימו מהר. ישר הוא הופקד בידיים של זאב גינסבורג, שבעצם ניהל לנו את כל הפרויקטים שמכבי בנתה שם. הגעתי למכבי ילדה בת 18, מפוחדת, מבוהלת, והחיוך הראשון שקיבל את פניי זה יעקב, ששיפץ לנו אז את הקומה. נכסים ומנר"ש שישבו באותה קומה. והדבר הראשון שאני זוכרת ממנו, באמת הכרתי אותו דרך נתי, כי נתי ואני עבדנו ביחד והתחברנו, וזה היה תמיד הקפה של הבוקר. אין על הקפה של הבוקר. ואי אפשר להתחיל לדבר על יעקב ועל החברות המהממת בינינו, בלי להתחיל עם הקפה הזה של הבוקר, שזה היה בעצם השיחות הכי כיפיות של היום, שנתנו לנו מוטיבציה בוסט. להמשיך את כל היום. והכוס קפה? כוס זכוכית. דרך אגב, את יודעת שרק אני יודע להכין לו קפה, ואני הכנתי לו כמה פעמים. למה גם לי הוא מסכים, סליחה? באמת? גם לך? עכשיו אני הייתי בקומה, אני חשבתי, הוא נתן לי הרגשה שרק אני. וזה תמיד קפה שחור חזק, וכוס זכוכית. ואנחנו היינו בנס קפה. פעם ראשונה שהייתי אצלו בחדר, וככה זה היה כל פעם. אוקיי, דבר ראשון, כוס קפה. דבר ראשון. אוקיי, אני בא עם כל ההתלהבות ואיזה טכני או אירוע או איזושהי דילמה או משהו כזה, קודם כל נרגעים, כוס קפה. אז אני, כוס קפה, אוקיי, הולכים למטבחון, לוקח חד פעמי, מה פתאום חד פעמי? אוקיי, קודם כל זכוכית, אוקיי, אני הולך לתמי 4, מה פתאום תמי 4? אוקיי, זה לא, זה טקס, זה ממש לקחת את הקומקום ולהרבב ולחכות, ואז מגיעים לחדר, ועשה כבר, כשהגעת לחדר, כבר כמעט שכחת בשביל מה באת, אוקיי? ואז בעצם מתחילים איזשהו סיפור כזה או אחר. והיה זה טיול שכאילו, לא יכולתי להתפנות אליו, וכל הכבוד, אני עסוקה בלארגן טיול. אז אמרתי לו, לך, אתה רואה את ליאורית שם, היא יושבת, לך שב לידה, תהיה איתה כל הטיול. מאז, מה זה התחברו? אז לפחות זה עליי. יעקב ואני מכירים קרוב ל-20 שנה. הכרנו וישבנו בטיול מטה, אני זוכרת, באוטובוס אחד ליד השני, זה עוד אוטובוס עד אילת. אז הייתה לנו הזדמנות ככה להכיר מקרוב. התחלנו לעבוד מאוד אינטנסיבי, ממש בתחילת שנות ה-90, כשהתחלנו למחשב את סניפי מכבי. לשים מחשבים על כל שולחן של רופא ועל אחיות, ואז היינו צריכים חדרי תקשורת בכל הסניפים, ותשתיות, וקו תקשורת, ומרכזייה. ויעקב היה שחקן ראשי בכל התהליך הזה. הייתי ראש מחוז הצפון, ואז יעקב באמת סייע לי מאוד, גם מול אנשי הצוות במחוז, דברים שלא ממש הכרתי, וגם ייעוץ מאוד מאוד טוב בנושאים שקשורים בעיקר למרכזיות, מערכות, והיה לי מאוד מאוד נוח תמיד להרים טלפון, להתייעץ בכל נושא, תמיד היה זמין אליי. ואז התחלנו ממש לעשות דברים די גדולים. עשינו הסבה של רשת התקשורת מהרשתות הישנות שהיום מבוססות על טלפונים ומודמים, לקווי תקשורת מהירים. להזכיר, באותה תקופה מחשבנו את כל 700 בתי המרקחת של מכבי עם צלחות לוויין. מכיוון שבזק לא היה ערוך לספק לנו תקשורת לכל כך הרבה בתי מרקחת בזמן כל כך קצר. אגב, הבאנו חיסכון בפרויקט הזה של מאות מיליוני שקלים. היה גם מהלך מאוד מאוד מרכזי של החלפת כל המרכזייה של מכבי. יעקב הוביל את זה יחד עם כל הצוות שלו. זה היה מהלך מורכב, היו חששות, וזה נעשה בצורה חלקה, שלמעשה אנשים קמו בבוקר והכל עבר חלק ואף אחד לא הרגיש כלום, אז ככה זה אומר שהפרויקט הצליח. התקנו לדעתי 6,000 קווים
הוא התקין 6,000 קווים של ADSL בכל הקליניקות העצמאיות של רופאי מכבי. זה היה פרויקט. אחד הדברים המשמעותיים שיעקב עשה, הוא הוביל את כל הנושא של ההטמעה ושל ההכנסה של תחום הוידאו ושיתוף מערכות במכבי. עשינו למשל תרגיל כשל, והשיא הטכנולוגיה היה, כדי שנוכל לדבר עם המחוזות באיזשהו תרגיל ארגוני, זה לעשות שיחת ועידה בטלפון עם כל המחוזות. עוד לא היה זום, עוד לא היה וידאו, וככה ניהלנו תרגיל כשל ארגוני. ומיד עם פרוץ הקורונה, שהדברים ככה תפסו תאוצה, אז יעקב הכניס את כל הנושא של קולובוריישן וזום. בתקופת הקורונה פעילות מאוד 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 אינטנסיבית. יעקב והצוות שלו למעשה היו שותפים פעילים לכל המערך של מכבי בתקופה ההיא, למי שזוכר, הקמה של מוקדים, הקמה של תחנות, הכל מהיום להיום. ואם לקפוץ, אז גם במלחמה הזו היינו צריכים להקים חמ"לים, והיינו צריכים להקפיץ מערכות ולהקים טלפונים ולקחת עוד טלפונים לווייניים לחלק לעובדים שלנו, והייתה פה מעורבות מאוד מאוד גבוהה שלו ושל כל הצוות שלו. לפני 4 שנים עברתי למערך החדשנות, והיוזמה הראשונה שהגיעה לפתחנו זה היה באמת כרטיס דיגיטלי לחברי מכבי. אמרתי, בואי נפנה ליעקב. איכשהו זה הרגיש לי נכון לפנות אליו, זה לא היה ברור באמת למי זה צריך ללכת. אמרנו, נתייעץ קודם כל, מה אתה אומר? אמרנו, יעקב, אפשר לעשות את זה? והוא כמובן ישר נרתם. והיה פה אתגר טכנולוגי לא פשוט. עוד שכאילו, בהגדרה של איך שהוא התנהל, זה כאילו יעקב מבחינתי. יעקב למסיבות מיוחדות. כן, כאילו ממש, יעקב למסיבות מיוחדות, כי כל מנהל אחר פה עם הפרויקט הזה, זה לא היה נגמר ככה. 6 שנים שלי פה, אני למדתי שבמכבי לקבל החלטות כאלה, זה נמשך ועולה, ועובר למנהל הזה, ועובר לשם, וצריך להגיע לכאן ולזה, ויעקב חתך אצלו, וקיבל החלטות. תוך 9 חודשים, זאת אומרת, זה היה דצמבר, היינו חייבים לגמור את זה. היה לוחות זמנים מאוד קצרים לפרויקט הזה, עשינו אותו בשושו, רק האנשים שהיו צריכים לדעת, היו מעורבים, היו צריכים לדעת על הפרויקט ידעו. ובאמת, כנגד כל הסיכויים, בדיאלוגים עם גוגל, עם אפל, עם כולם, באמת לעשות את כל הפריצות דרך האלה, ובסוף באמת הקופה הראשונה, בכלל ארגון בריאות ראשון שעבר לארנק הדיגיטלי בעולם. מבחינתי כמנהל פרויקטים זה היה תענוג, הוא לא עושה לך מיקרו-מנג'ינג, הוא מלמעלה, ונותן לך את החופש פעולה שלך, אבל יודע להכווין אותך פעם אחת, להגיד לך אם טעית, סבבה, אני גם מגבה אותך, שזה גם מאוד חשוב, ולקחת החלטות. הוא תמיד היה על הפרטים, אבל תמיד זה היה בענווה וצנעה, הוא לא היה נכנס את הדברים של אף אחד. נותן את החצי חיוך בסוף הזה, היית יודעת שהוא יודע. בדיוק. הוא לא היה נכנס לאף אחד בעבודה שלו, היה נותן כל אחד להתנהל באופן עצמאי, אבל הוא תמיד היה מאחורנית והוא היה מגבה את הדברים. יעקב הוא המנטור שלי, מנטור שלי כמנהל, ולא רק מנהל. זה להיות טוב, זה להיות אמיתי ולחוש את האנשים שלך ולקדם אותם. אני לא חושב שיש זן כזה של מנהלים. הייתי 4 חודשים משהו כזה בארגון, חדש לגמרי, ואני מכיר ארגונים, יודע מה זה פוליטיקה ארגונית, דברים כאלה. הייתה לי איזושהי יוזמה, ובאותה תקופה יעקב היה אחראי כל התקשורת והטלפוניה והכל, ושמעתי שיש בעיות בנושא של זמינות סניפים. עכשיו אמרתי, רגע, למי אני אפנה? אם אני אפנה למי שאחראי על זה, לא יודע, תגידי, סליחה, זה התחום שלי, למה אתה לא מתייעץ איתי, למה פה? אמרתי, אני אנסה, התקשרתי ליעקב, ואמרתי לו, יעקב, יש לי איזשהו רעיון, אני לא יודע לאן זה יוביל, אוקיי? תאפשר לי לחבר משהו לכל המרכזיות והכל כדי ללמוד את הסיפור. התגובה שלו הייתה הפוכה לגמרי ממה שציפיתי. אין בעיה, מה הבעיה? בבקשה. ונתתי לו טיפה מתוך התכנים האלה, וזהו. לא אגו ולא בקרה ולא מה פתאום, ואיפה אני בתמונה, וכל הדברים, כלום. ובסוף ככה הוא התעניין, ודרך אגב, זו הייתה התחלה של מהלך משותף שהביא מהפכה בארגון. הוא כאילו קשוח, הוא כאילו מנהל כזה אולד סקול וזה,
אבל כאילו מבפנים, כאילו, מאחורי, כשאתה עוברת את החומה הראשונה של כאילו בין עובד למנהל, אז מבינה שכאילו, כן, קודם כל זה יחסי אנוש, זה אכפתיות כאילו עליך כבן אדם ועל מה שקורה איתך, ואחרי זה רק העבודה בזה. חשבונית של בזק, רק לעשות סדר בדברים, זה חשבונית שמכילה בערך 2,500 דפים משני הצדדים. והייתה לנו חברה שעשתה בקרה על החשבוניות האלה לפני ששחררנו אותם לתשלום. והגיע איזה מנהל כספים חדש באיזשהו שלב, הוא אמר, לא צריך וזה וזה, חבל, מיותר הכסף שאנחנו משלמים לחברה הזאת, אנחנו נחסוך את הכסף הזה, ואתם תעשו את הבדיקה. אז יעקב אומר לו, מה זאת אומרת אתם? מי זה אתם? המזכירה שלך שעושה את כל החשבוניות ואת הכל היא תעשה. הוא אומר לו, היא לא יכולה לעשות את הבדיקה. זה לא משהו שבן אדם מן השורה ומן המניין. לעשות בדיקה של כזאת חשבונית, זה צריך לקחת איזה שבוע ימים עבודה רק בשביל לבדוק את זה, וצריך ללמוד בכלל איך לבדוק את החשבוניות של בזק, כי זה לא משהו שאנחנו מכירים ויודעים. אני, כששמעתי שאני צריכה לבדוק את החשבונית של בזק, אני חושבת שבאותו יום אני לא יכולתי לתפקד בעבודה, ממש. אמרתי, יעקב, אל תדאגי, יהיה בסדר, אל תדאגי. ובאמת היה בסדר במקום הזה, שהוא עמד על רגליים אחוריות ולא הסכים בשום פנים ואופן. אז החברה הזאת לא המשיכה בשירות, כי הם לא הסכימו בארגון, והוא אמר, אני לא בודק, אני מעביר את החשבוניות של בזק ככה. וזה יזקף לזכותו, וואו, כמה אכפתיות וכמה, כן, לשמור על העובדים, גם מהמקום הזה של, אני יודע שאתם עובדים קשה, אני מעריך את העבודה שלכם, ויש דברים שהם באמת לא הגיוניים שאתם לא יכולים לעשות. תמיד היה לו חשוב לתת הזדמנות שווה לכל האנשים, באמת, בלי שום מטעיות, ולהפך, הוא לפעמים גם היה חשוב לו לקדם כאלה שהייתה להם פחות הזדמנות. הוא חש שמישהו ככה נעשה לו איזשהו עוול, אז הוא היה ניגש לקומה 16, דופק בדלת, הוא צריך כמה דקות ולא מתבייש ומנסה ככה לעזור לאחרים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד אופייני ליעקב. לקדם כאשר הוא יכול, ובאמת, שים לב, כן, בעיקר בחטיבה זו חטיבת טכנולוגיות. חטיבת טכנולוגיות יש המון תזוזות, ולא, היו 0 עזיבות אצל יעקב. כן, שפשוט לא היה אכפת להם באיזה תפקיד, אבל הם רוצים להישאר אצל יעקב. אחוזי הפרישה הכי נמוכים זה מהמחלקה של יעקב, זה אומר משהו. ומעבר לזה, יעקב היה מותג, הוא היה מותג. כן, תמיד חשבתי שאמרתי יעקב, אז יודעים ישר זה יעקב כהן. גם אם הייתי מגיע למחוזות או משהו כזה, יעקב כהן. הוא מכיר כמעט את כל מכבי, מה המחוזות, אין מקום שהוא יגיע שלו, יעקב, ומה העניינים, ומה שלומך, באמת, הוא אחד מהאנשים היחידים, לפי מה שאני יודעת במכבי, שכולם אוהבים. נכון. מותג. יעקב כהן זה מותג. אחרי נכסים, הוא התחיל להתעסק עם הפלאפונים, וזה כבר היה... ותמיד היה לו תור מחוץ למשרד. תמיד. היינו עומדות בתור להיכנס אליו. תמיד. כי כל אחד היה צריך משהו. זה היה צריך מכשיר לאחותו. וזה היה צריך שיסדר לו משהו עם טלפון חול. וזה היה מכשיר שלא התקלקל. וזה אין לו קליטה. וזה... 1,001 סיפורים. והוא לא איבד סבלנות. הוא נתן לכולם את כל התשומת לב שמגיעה להם. באמת, הלוואי היום הייתי יכולה ללמוד את זה ממנו. ללמוד את הסבלנות שלו. להיכנס ליעקב למשרד כשהוא היה בטכנולוגיות, זה היה כמו להיכנס לאיזשהו מוזיאון. היה לו במשרד איזושהי ויטרינה כזאת, והיה לו אוסף של טלפונים ישנים, בדורות הכי ראשוניים שיש. ואתה נכנס, רואה את יעקב, ואז אתה מיד מסתכל ואתה רואה איך התקדמנו עם השנים. הטלפוני, יעקב הוא נחשב המספר 1 בתחום בעולם הסלולר. אני זוכר את יעקב עוד כשהוא היה שולח לנו במעבר בין שעון חורף לקיץ, אז הוא היה שולח לנו הנחיות איך לכוון את הסמארטפון. הוא גם סידר לנו מספרים טובים בטלפון. נכון. באמת. מכבי נכנסה לעולם המכשירים הטלפונים הסלולריים, ויעקב הבטיח שידאג לי למספר טלפון מאוד מאוד נוח וקליט. ובהחלט, בזכותו יש לי היום מספר טלפון שהוא קליט וזכיר לכולם. שרון, בואי, יש פה כמה מספרים, תבחרי מה את רוצה, לפני שכולם מקבלים את המספר. נכון. אבל רק לסבר את האוזן, תראו איפה התחלנו. הבלקברי, מוטורולה, תראו איזה מכשירים, זה בלוקים, רמה, תראי. ועד שהגענו לעולם של הסמארטפונים כמובן, זה היה שם אנחנו היום, ויעקב הוא נחשב באמת הגורו בתחום הזה. הוא איש הסיפורים, יש לו הרבה סיפורים.
יש לו סיפורים שכל ספק שמגיע, בגדול, מגיע איכשהו לסיפורים דומים. ואתה כבר שמעת את כולם. היינו מגיעים לפגישה, 90% מהפגישה זה small talk, זה דיבורים, סיפורים. אני כסגן שלו שמעתי את אותם סיפורים הרבה פעמים. ואף פעם, בדיוק, אף פעם לא נתנו לו להגיד, יעקב סיפרת את זה, לא, תספר עוד הפעם, זה הכיף שלך. אני מאמין שהספקים עצמם, כאילו כאלה שהם ותיקים, הם גם שמעו את הסיפורים האלה כמה פעמים. אז אנחנו לא ידענו אם הוא לא זוכר, או שהוא בכוונה, לא יודע. מתוך שעה זה 20% בנושא. היה לנו איזה פרויקט וספק אחד שלקחנו את השירות שלו כדי לבנות לנו איזה מערך של דוחות. בסופו של דבר הגיע עם איזה מוצר שלא עונה על הדרישות, לא עונה על מה שביקשנו, הוא כבר קיבל חצי מהתשלום. הוא מבחינתו סיים את העבודה, והוא כל פעם לחץ עלינו של חבר'ה מה קורה, אני מצפה לתשלום הנוסף, ואז נכנסתי ליעקב ואמרתי לו, תקשיב, הוא רוצה לבוא. ובסוף הספק הגיע ויושב ומדברים איתו על דברים לא קשורים, ואני אומר, טוב, מתי הגיע פאנץ', כאילו אין פה, מתי הם יתבקשו את הכסף? והוא אפילו נתן להם את ההזדמנות, הוא אמר להם, תקשיב, בואו, אחרי איזה חצי שעה של שיחה, בואו נדבר רגע על המוצר שאתם אמורים שתספקו, הוא לא עונה על הדרישות, אנחנו לא יכולים להשתמש בו, אני מבקש את הכסף ששילמנו עד עכשיו לקבל חזרה. עכשיו, אתה רואה את הספק ואת הפמליה שהוא הגיע איתם קצת עמומים מזה, אוקיי, אבל אנחנו חושבים שדווקא כן המוצר עונה בדרישות, והוא אומר לו, לא, הוא לא עונה, אנחנו לא יכולים להשתמש בזה, אני מבקש את הכסף חזרה. מפה לשם זה נגמר תוך כמה דקות המפגש הזה, והם נאלצו לצאת, ואפילו לא שהם יחזירו את הכסף, אבל את ההמשך הם לא ציפו לקבל, והפסיקו להטריד אותנו באותו רגע. מאז שאני זוכר אותו הוא כל הזמן רץ. יש לו אנרגיות, גם חיוביות, אבל גם אנרגיות לספורט. היה לו טעמים האי-זוגיים, נכון? יעקב בימים אי-זוגיים, הוא הולך לחדר ראשון, שלישי, 50, מה? זה היה בבוקר, עוד לפני שאנחנו מתעוררים, הוא כבר בריצה על הסטפר, ככה באנרגיות טובות, שאנשים רק נכנסים למשרד, עוד לא פקחו את העיניים, הוא כבר אחרי ההתעמלות שלו. אני בא לאימון, הוא רץ על ההליכון, אני הולך הביתה, הוא עוד על ההליכון. היה רץ קילומטרים רבים על ההליכון. את יודעת שיעקב היה המנטור בתחום הספורט והפעילות הגופנית. קבוצות ריצה. מה זה קבוצות ריצה? אנשים היו יושבים במשרד, אני אותו יושב עם אנשים, מי זאת? הוא אומר לי, לא, זה עשיתי לה עכשיו תוכנית, ריצה הוא דיבר איתי על, נתן לי טיפים, וכן, גם ישב לי על העניין של הסיגריות, כן. והפסקתי לעשן, והתחלתי לרוץ. אני ויעקב פחות או יותר באותה קבוצת גיל, אז בקבוצות הריצה בליגה אנחנו רצים שם לפי גילאים. הוא מקפיד, מגיע באמת מאזור השרון לאזור באר שבע כדי לרוץ 5 קילומטר ביום שישי ב7 בבוקר. זה יעקב. כשיש דברים שחשובים לו, אין זמנים. כל הזמן התעסקות עם המרתון והריצות והחישובים. והיום אני רץ ככה ואני אוכל בצהריים ככה, ותמיד את הסלט הקבוע עם הביצה, שחלילה לא לחרוג מהתפריט. ובערב הוא לא אוכל הרבה, אני לא תמיד רמה, ואני, זה מספיק איזה יוגורט, איזה פרוסה, לא יותר מזה. כאילו, ואני אומרת לו, איך אתה? אבל סלט של 12. כאילו, הסלט, אתה אוכל סלט, וזה מה שאתה אוכל בערב. תמיד הייתי בהלם מזה. בתור מזכירה שלו, 12 בצהריים תמיד קובייה סגורה, לא יעזור כלום. זאת שעת האוכל, חצי שעה של שקט. גם אם, לא יודע, גם אם אין ברירה, אז בסדר, אם זה מנכ"לית או אם זה משהו, אז אין ברירה, יעקב, אתה חייב וזה, אבל ככה, בבקשה, תשמרי על השעה הזאת, שיהיה לי איזושהי הפוגה בתוך כל היום המטורף הזה. תמיד הוא היה רוצה שניפגש בסלט ב-12, ואני הייתי אומרת לו, מי אוכל ב-12? זה הקפה של הבוקר שלי 12, אני לא יכולה. אז איכשהו תמיד הייתי מוצאת את מתגמשת ל-12:30 אחת לאכול סלט עם יעקב בסלטייה. הנקניק שוקל פחות מחצי ממני, אוקיי? רזה כמו שלד. לא ישבתי איתו לאכול, לא זוכר שישבנו לאכול, ובטח אם ישבנו לאכול, אני אכלתי, הוא הסתכל, אז זה לא כזה גליק לאכול איתו.
את זוכרת את הסיפורים על החגים שהוא מארח? וואו, איזה... ואני אמרתי, לא הבנתי, יעקב, מה אתה מארח? יש לך אישה בבית. היא אומרת, לא, היא לא מבשלת, אני מבשל. אני מבשל. אז אני אמרתי, מה? רמה לא מבשלת? יעקב היה אפשר גם לשבת על מתכונים. כן. על הכל אפשר לדבר עם יעקב. בוקר אחד יעקב נעמד לידי על הסטפר ומתחיל ללכת, ואני פותח את הפלאפון. אמרת לו, יעקב, מה אתה רואה? איזה סדרה? אמר לי, לא, אני רואה שיפוצים, איך לעשות דברים כדי שאני אוכל לעשות... הוא בנה פרגולה, והוא משפץ, אוי, נכון, מה זה, תקשיבי טוב. הוא עושה הכל. ליעקב היה אסור לקחת ימי חופש. נכון. כי חופש זה לא היה. בחופש הוא עובד קשה. לא היה. זה לא, אוקיי, היית ביום חופש, מה עשית? תיקון, הייתי צריך לתקן את הדוד, הרמתי זה, הייתי צריך לגזם את הדשא, הייתי צריך... אמרתי, זה מה שעשית ביום חופש שלך? מה היית עושה לו בטיולים, רמה? הבן אדם היה יוצא לחופשה, הוא חושב שהוא יוצא לחופשה, והיה חוזר עייף, מרתון הייתה עושה לו. שתמיד שהיינו מדברים עלייך, רמה, הוא דיבר בהתרגשות ובהערכה רבה, ותמיד בהערצה על הדברים שאת עושה ועל החוכמה ועל הדרך שאת עברת. הסרט של רמה, ההורים שלה... הוא כל הזמן דיבר על ההורים שלך, רמה. כל הזמן. כל הזמן היה מספר המון הערכה. איך אתה שחור פחם, הלכת לאשכנזים האלה, והסכימו שתלך תתחתן עם הבת שלהם. אומר לי, תראי אותי, אני באתי אליהם, כזה וואחש עם זקן, מעשן, עם סנדלים, והבת שלהם כזאת ליידי, כזאת אלגנטית, מביאה אותי הביתה. תמיד קיבלו אותו בהערכה ובאהבה, והצליחו לראות מעבר לרעמת שיער האדירה שהייתה לו. הוא נורא, כל השנים, וכמה שהם, איזה אנשים הם גדולים מבחינתו הם היו, מעוררי השראה. באמת זכיתם בזוגיות נהדרת כנראה, משפחה נפלאה. הילדים והעבודות שלהם. העבודות. ועלי שהתגייסה. וזה שהיה לה סשן טבעוני, אני לא יודעת אם היא עדיין טבעונית. ימי הולדת, הכל. למרות הסגנון הדינמי של יעקב, והוא נהג באמת כמו איזה נהג מרוצים, הרגשנו, אני גם כשנסעתי איתו לצרכי העבודה, הייתי מאוד שקטה. אפילו לילדים שלי אני לא מאפשרת לנהוג על ידי, ולא כן עליו שמחתי. איפה שיכולתי להגיע לבד, הייתי מגיע לבד, רק לא לנסוע איתו. אני עם אופנוע והוא עם אוטו, והוא איכשהו מגיע ביחד. ביחד זה טוב, כי אני פעם יצאתי איתו מחיפה למשרד, הוא עם האוטו ואני עם אופנוע, והוא הגיע לפניי, עם תאונה בכביש החוף שהכביש סגור. אני חושב שהרבה אנשים שנסעו איתו לא, נסעו איתו פעם אחת ולא רצו. כשגינסבורג חלה, והיה לו קשה לנסוע בגלל התזוזות של הרכבים, במונית או באמבולנס, הוא ביקש טובה מיעקב להסיע אותו, ויעקב באמת השתדל לנסוע מאוד לאט, כמו נהיגה על ביצים. חזרתי מחול עם איזה מחלה או איזה זיהום לא ברור שתפס אותי לאורך זמן ודי השבית אותי. ובאיזשהו שלב נדרשתי להגיע לאשפוז יום כחלופה לאשפוז, וכל הסביבה שלי נרתמה. והיו חברות, והיה גם יעקב, שחש בהיעדרי, שאני לא נמצאת כבר כמה ימים בעבודה, ובדק מה קורה איתי, ושמע מה קורה איתי, ואמר לי, אני גם כאן עבורך. הוא הגיע מספר פעמים אליי הביתה, ליווה אותי, לקח אותי לאשפוז יום. באמת, כאילו רגע די כזה אינטימי, שלכאורה רק האנשים הכי קרובים מלווים אותך, אבל גם יעקב היה שם, והכי כיף זה שהרגשתי עם זה נוח. אני עברתי תקופה ככה לא פשוטה של גירושים, ואני זוכרת היום שהוא היה בשבילי ליווי יותר ממה שקיבלתי מהמשפחה הכי קרובה שלי. הוא כל כך היה קשוב וכל כך עזר לי. אני עד 120 שלי שיגידו יעקב, אני אזכור אותו ככזה שבאמת ליווה אותי ותמך בי והקשיב לי. אבא שלי היה חולה, היה דימנטי, ונאלצנו האחיות לקבל החלטה ולהכניס אותו לבית אבות, למחלקה בעצם סגורה, כי הוא היה נאבד לנו בלילות וכולי.
ואז ענת הלכה לעבודה בלי רכב, ואני הלכתי עם אבא. בעצם הייתה פעם ראשונה שליוויתי את אבא לבית אבות, והשארתי אותו שם וחזרתי. ויעקב הביא את ענת לכאן הביתה. ועליו אני זוכרת, הוא בא להגיד לי, תראי יעל, זה ככה, זה חיים, ולא פרצתי בבכי, והוא היה שם, והוא ליווה, וכל הזמן שאל, ומה קורה, ואיך את, וזה היה, יעקב היה שם, היה בדברים הקטנים, ברגעים הקשים. יעקב הוא איש מיוחד, איש של אנשים. יעקב יקירי, אני מאחל לך בראש ובראשונה בריאות, כי כמו שאתה יודע במכבי, בריאות זה הכל. אנחנו שמחים ועצובים שאתה עוזב. לי באופן אישי חבל מאוד שאתה עוזב, כי אני חושבת שעוד כמה שנים רק היו יכולים לעזור למכבי, ואולי גם למסגרת שלך. שעכשיו הגיעה העת לעשות מה שטוב לך, מה שאתה אוהב, ליהנות מהמשפחה, מהילדים, וכמובן להמשיך ליהנות עם רמה. מה הוא צריך לעשות בפנסיה? תשמע, שאלה מאוד טובה. אני בטוח שתמצא עניין ותדע למלא את זה בתוכן ובהמון המון דברים שאתה אוהב ושתעשה לעצמך. הוא עשה מספיק, הוא עבד מספיק, לא צריך לעבוד יותר, צריך ליהנות. תמשיך לעבוד, אל תפרוש ואל תתבטל. אחד, אני לא בטוח כמה זה יעזור לחיי הניסויים שלך שפתאום אתה בבית כל היום. קורס בישול לרמה. תראה, לדוג הוא לא ילך. אז תיקחו כלב שעושה הליכות בוקר עם הכלב, זה בריאות. המון טיולים, המון פאן, פחות שיפוצים, יותר טיולים בארץ, בחול, נכדים, די, נכדים, כן, כמה הוא רוצה. תתעוררו הבנים שלך. הנה, זה, אנחנו מדברים עליכם. שלא לשכוח את החברים שלך, גם אלה שאתה לא רואה אותם כבר כל יום. פשוט תעשה כיף. אני מסכים איתך להתקשר אליי פעם בשבוע, זה בסדר גמור, אבל תהנה. מאוד מאוד מקווה שנשאר בקשר גם אחרי שתעזוב. הטלפון שלי תמיד פתוח וזמין לך. את המספר אתה יודע, לא צריך לגלות לך. תמשיך ליהנות, ואל תשכח אותנו, אנחנו גם רוצים לעלות לרכבת מדי פעם. בכל רציף, אתה תבחר את הרציף, אנחנו איתך. אוהבים אותך.